שלום, בסרטון הבא אני רוצה להראות לכם את הפילטר של הספין בלר אפקט. אוקיי, יש לי פה את הגלגל הזה. עכשיו, מה שאני אעשה, מכיוון שאני רוצה אחר כך להפוך אותו לסוג של אנימציה קצרה, אני אשכפל את השכבה שלו. אחרי שחיביתי את השכבה התחתונה והעליונה משוכפלת, אני אלך לפילטר, Blur Gallery, Spin Blur. עכשיו עברתי לחלון החדש ששולט באפקט שלי. בשביל לקבוע את הרדיוס, מה שאני אעשה פה זה אני אגדיל את הרדיוס עצמו על ידי משיכה בעצם בקצוות כאן. כמו שאני עושה כרגע. עכשיו, העיגולים הפנימיים האלה קובעים בעצם את הגודל של הטשטוש, עד כמה הוא הולך רחוק. עכשיו, אנחנו בעצם רוצים לעשות סיבוב של הגלגל, אז אנחנו נסדר את זה בצורה הזאת. אחלה. עכשיו, אני לא מרוצה כל כך מהמרכז של הגלגל. בגלל זה מה שאני אעשה עכשיו, אני אחזיק קונטרול ואלט במקלדת, או קומנד ואופשן, אם אתם במקינטוש, ואני אצור נקודה חדשה. עכשיו, בנקודה החדשה הזאת אני רוצה בעצם שתתרכז רק על הגלגל הפנימי. אז מה שאני אעשה, זה אני אתאים אותה לגלגל הפנימי, בצורה הזאת. ועכשיו, אחרי שהתאמתי אותה לגלגל הפנימי, אני יכול לשלוט עליה בנפרד. אני יכול לגרום לה להתגלגל הרבה יותר, ואז בעצם האפקט שלה, המריחה, יהיה הרבה יותר חזק, כמו שעשיתי בצורה הזאת. ועכשיו, את הגלגל עצמו, מכיוון שאני רוצה שזה יקרה בשלבים, אנחנו נוריד לו קצת את הטשטוש, כדי שנראה קצת חלק מהרכיבים שלו. מצוין. בואו נעשה עכשיו אוקיי. עכשיו גלבלתי את הגלגל שלי בתנועה של סיבוב. בשביל לראות את ההבדל אפשר להדליק את השכבה התחתונה ולהשוות בינה לבין העליונה. אוקיי? מצוין. עכשיו, מכיוון שאנחנו בעצם רוצים להפוך את זה לסוג של אנימציה, מה שאנחנו נעשה, אנחנו נשכבל את השכבה העליונה פעם נוספת, נכבה את התחתונות, ניכנס עוד פעם לפילטר, Blur Gallery, Spin Blur. מה שקורה זה אנחנו יכולים לבחור בשטופס, אנחנו יכולים כל פעם להגדיל את זה באותה מידה. ואז בעצם תהיה לנו תנועה איטית. אם נגדיל את זה כל פעם בקצת יותר, יהיה לנו הדרגה בעצם של ההאצה במהירות. עכשיו אני העליתי את זה ל-49, שזה טיפה גדול מדי, אתם יכולים לראות את זה בעצם על ידי זה שהמרכז פה מטושטש כבר מדי. אז אני אוריד את זה טיפה, כי זה חזק מדי. עכשיו מה שאני אעשה, זה אני אמתח פה את הקצוות, על מנת שכל הגלגל בעצם ייכנס לפנימה בתוך הסרטון. אחלה. עכשיו, בואו נאשר את זה לאוקיי. אנחנו בעצם נחזור לצד הזה עכשיו כמה פעמים, אני לא אכריח אתכם לראות את זה, אני אאיץ עכשיו את התהליך הזה. עכשיו, לאחר שעשיתי לעצמי כמה שלבים שונים בהדרגתיות, אני אכנס לווינדו, ואני אפתח את הטיימליין. עכשיו, כמו שאתם רואים בגרסה הנוכחית של פוטושופ, הטיימליין בנוי כמו טיימליין בעצם של פרימייר או אפטר אפקטס, משהו בעצם שבנוי יותר כמו תוכנה של עריכת וידאו. עכשיו, זה מתאים לאפקטים מסוימים שאנחנו נרצה ליצור, אבל בסרטון הזה מה שאני רוצה להתמקד בו זה בעצם אנימציית גיף כמו שהיה בפוטושופ של פעם. אז אנחנו נלחץ על האייקון פה, ואנחנו נעבור למצב בעצם של אנימציה של פריים ביי פריים. רגע, כמו שאנחנו רואים, כל פריים חובל ל5 שניות, עכשיו זה הרבה מדי. מה שאני רוצה זה שממש יהיה לי פריימים מהירים. אז אני אבחור בעצם ב-0.1 שניות. ואני אתחיל לשכפל. כרגע יש לי בעצם 1, 2, 3, 4, 5. אז אני אשכפל אותם עד שיהיה לי 5. עכשיו האנימציה בפוטושופ פועלת בצורה הזאת. רק פריים נראה, פריים שמופיע. אז מה שאנחנו נעשה, אנחנו כרגע נכבה את השכבות ונתחיל מהראשונה. פה יהיה את הראשונה. פה את השנייה. בהתאם לשכבות. פה אנחנו נעשה את השלישית. רביעית. וחמישית. עכשיו אנחנו יכולים לבדוק את האנימציה שיצרנו. אולי אצלכם לא רואים את זה באופן מושלם, כי אני כרגע בעצם מקליט את הוידאו, ככה שלא בטוח שזה פועל לגמרי חלק. יופי. אחרי שהפעלנו את האנימציה ואנחנו מרוצים ממנה, אנחנו ניכנס לפייל,
Save for the web. בחלון צריך לדאוג שאנחנו על מצב של גיף. עכשיו, כמו שאתם רואים, אין הפעם הבדל בעצם בין גיף רגיל לאנימטד גיף, כבר הכל מכוון לאנימציה. יש לנו פה את האופציות של הלופינג, אם אנחנו רוצים שהוא יפעל פעם אחת או שהוא יחזור לעצמו, במקרה הזה אנחנו רוצים שהוא יחזור על עצמו. אנחנו יכולים לשנות דברים שונים, כמו המצב של Selective, Perceptual, Restrictive, וככה בעצם אנחנו נגדיל ונשנה את האיכות של הגיף, והרגישו חופשי לשחק עם זה. הנה, אם אני אשנה פה לאדפטיב, אתם תראו שהמראה של כל העניין הזה קצת משתנה. נשנה גם את הצבעים. כרגע אנחנו נשאר על הסלקטיב, כמו שהוא נתן לנו בהתחלה. אנחנו נלחץ על Save. יכולים לראות את האנימציה שלנו פועלת בתוך האתר. אפשר כמובן לכוון אותה, שהיא תפעל הרבה יותר חלק, אבל זה בסרטון אחר. אני פשוט רציתי להדגים פה את האנימציה של הגיף. תודה רבה, ומקווה שלמדתם משהו חדש.